בוקר טוב, יום ראשון, כ"ד מנחם אב. אבל העניין בזה בשני פנים. כי ודאי בתוך ביתם היו רבים מהיהודים, כן? השאלה הייתה למה קראו איש יהודי היה בשושן הבירה? הרי היו רבים יהודים. אבל שיהיה סובב בשוק, להשיב רבים מהאבון ולתקן המעוות, לא היה כי אם מרדכי. גם באה בתרגום למדרש. כי לא היה איש דמוכה על ישראל מבלי לכנוס ולאכול בסעודה של אותו רשע, חוץ ממרדכי. ולכך נאמר, איש יהודי היה בשושן, כי הוא שסבב בשושן, בשווקים והרחובות. כמו שכתוב, ויצא ברחוב העיר ויצעק. אף כי היו יהודים רבים, וכולם היו בסכנה. לא היה אחד הולך בתוך העיר לצעוק ברבים. זהו מגדר השלם. להשיב רבים מהאבון, לעורר הישנים בשנת איוולת ופתעים. אמרו, אמנם חז"ל אמרו, כתיב איש יהודי, וכתיב איש ימיני. ומשני, מרדכי מוכתר בנימוסו היה. הקשר תוספות, מה זה קשור? מה העניין זו תשובה לשאלה? והנה שם דדחקו שהיו לו שמות נעים, וכל זה בתכלית הדוחק. ומה העניין זה לזה ליחסו בתור בתר שתי משפחות? אמנם נראה, כי במדרש דרשו יהודי ייחודי. כי ה' וח' מתחלפים כנודה, והיינו מרדכי. כי הוא מפרסם ייחודו של מקום. יהודי ייחודי. והעניין כי השם נתן לנו אות תפילין וציצית, והם לאות ברית על ייחודו של מקום. וקשר האחדות והאהבה בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, והם אות ברית. וזה נשתנו ישראל מעמים, ולובש תפילין קרוי וכן ציצית, כל רב יאמרו כי הוא ישראלי, וכתוב אומר וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא אליך, ויראו מכה. כי התפילין שבראש הם מעידים בעצם ייחוד השם, וראוי להיותם גלויים לכל. כל שכן בציצית של זיכרון למצוות השם. הוא היה להיות בגלוי לכל, ולא כן עושים עכשיו הישראלי, בושים נגד העמים, ללבוש שמלת גבר ישראלי, ולובשים ארבע כנפות קטן מהחיל, והוא מכוסה בבגדים רבים, שלא ירגיש בו שום אדם שלובש ציצית, וחס וחלילה שתהיה ציצית שלא נראית בחוץ, שיאמרו, ראה שוטה זה לובש ציצית, וכן תפילין, הם קטנים מהחיל, יסתירם תחת פאה הנוכרית שלו, ותחת הכובע, עד שלא יראה מהם יוצא דבר, ומכל שכן שלא לובשם בחוץ, והעיקר הכל מבלי ללך בבגדים שהם תכשיטי ישראל ומורים על קשר אהבה ודיבוק נגד הרבים ומכל שכן ברחוב חס וחלילה. וזהו בעוונותינו הרבים הכל מעורר כוח היצר הרע למזימה וחטא, כי עם תפילין וציצית לנגד עיניו, הלא תמיד יזכור, ייזכר באות הברית, אשר קראת השם, ולא יעלה בידו בקל דבר רע, כי שמי דמראה עליו. ולא ייתכן לעשות כמעשה גויים או צורמים, כי אומרה מי ביקש לזנות, הוא בא ציצית ותפוחו על פניו. ואיך אפשר לתפוח, והם סגורים וסוגרים, כרוכים בתוך הבגדים, וכל המלבושים עליהם, הגמרא בסרט מלכות שמספרת את הסיפור. עד שאפילו חוט אחד מעקב חס ושלום יצאת החוצה, מכל שכן תפילים הם בראשו למסע, ומשיח דת ממנו, ואין מניחה במקום הראוי להניח, כי אם הם על מצחות תמיד קרוב לעיניים, אין יוצא הנחת תפילין, ובנותינו הרבים רוב המוני המניחים תפילין הכל המצחם, ולא למעלה במקום צמיחת שער ועוברים רוב ימיהם בלי קיום מצד תפילין. ואם ישים אדם על ליבו כמה יקר היה למרדכי כשהכריז המן לפניו ככה יעשה לאיש והכל כבוד מדומה כי מהו המן ומהו אחשוורוש בני אדם חלפו כצל הם וכבודם מאבל באו לאבל ילך ובאי כבודם ונצחם והמניח תפילין כשרים וכן הציצית אם מניחם בכוונה שלמה לרצון הבורא יתעלה הלא מכריזים לפניו משער המלך מלכו של עולם אבו יקר לדיוק נודה מלכה ויש יקר וגדולה יותר מזה וכי אין זה יותר יקר ממה שהכריז זה הצורר המן, ולכן ראוי להיות מאוד זהיר במצוות הנ"ל. והם עוד ברית אשר קראת השם איתנו. ממשיך יערות דבש ואומר, אמרו בגמרא, המוכר עבדו לנוכרי בזמן שעושה לו נימוסו. ואמרים על מהי נימוסו? נשקה. מה זה נשקה? פירש רש"י, חותם, שקושר אדון עבדו לעוד שהוא שלו. וכן הוא אנחנו עבדי השם וחותם שקשר אדון כל הארץ בנו לעוד כי אנחנו עבדיו ותפילין וציצית. אין החותם של מרן דמשמעאל, אין נימוסו שלנו שיש לנו מהקדוש ברוך הוא ואין ראוי ללך בלתי החותם על הזה. כי אין לעוד כי אנחנו עבדי השם ולכך יהודה לא משמע אם אף שלח בדרך ויהיה את הדרך אל הקדשה אשר בעיניו היה תמיד אותו תפילין וציצית וזהו מאמר תמר. חותמך ובטילך תיתן לי לרבון ודרשין על חותם זה תפילין ובטילך זהו ציצית. כי זה יהיה לה לעוד שלא נבלה לנוכי חלילה, וגם היה מן השמיים, כי לא הייתה חס וחלילה בילת איסור בקדשה, לא היה מזדמן ליהודה בלובשו תפילין וציצית, היו מגינים עליו בשמירה שלו, יבוא לידי קלקול עבירה. וואו, זה דבר מדהים מה שהוא רוצה להגיד.
כלומר, גם כשהוא הלך למקום ההוא, למקום הנורא ההוא, הוא הלך לציצית. והם היו מגינים עליו בשמירה שלא יבוא לידי קלקול עבירה כלל, וכן היה באמת, כי מזה צץ ציץ פרח הקודש, מלכות בדוד, אשר חותם השם עליהם, לכאורה פשט הסיפור הוא הפוך ממה שאומר רבי יונתן אפשיץ, שעם התפילין ועם זה, בכל אופן, הוא הלך למקום ההוא. טוב, בשורות טובות, בוקר טוב, כ"ד במנחם אב.